כן. אוקיי, אבל גם בתוך המשחק עצמו, אני לא בטוח אם אני יכול לעשות משהו או לא. אז איך אני יודע אם אני יכול לעשות את הדבר או לא? בתוך המשחק עצמו, אין בה, הבנו שהכל טוב, הבנו שברגע בה יהיה טוב, הבנו הכל. עכשיו השאלה היא טוב, ובפועל, מה אני עכשיו אמור לעשות? ברגע ש... אני, יש לי איזה בתוך המשחק, ברגע שיש לי איזה רצון, ואין לי מושג אם אני, אם אני יכול להשיג אותו או לא, מה אז אני אמור לעשות? אחרי שהבנתי שהכל טוב, והתשובה היא שבמשחק לא צריך, בן אדם לא צריך להיות בטוח בעצמו אם הוא יכול, אם הוא יכול להשיג את המטרה או לא. במשחק ההנאה היא מהדרך, לא מהתוצאה. בן אדם משחק משחק לא כדי להשיג את התוצאה, אלא כדי ליהנות מהמשחק. בן אדם ממציא מטרה של משחק, בוא נמציא משחק, ואז נהנה מהמשחק. זאת אומרת, המטרה הומצאה לצורך המשחק. ברגע שיש משחק, הבן אדם חושב שהמטרה זה הדבר החשוב ביותר, אז הוא לא נהנה מהמשחק, הוא כל הזמן בפחד, אני אשיג את המטרה או לא אשיג את המטרה. ברגע ש... אבל מה זה משחק טוב? משחק טוב זה שממציאים איזה מטרה בשביל המשחק. זאת אומרת, ההנאה היא בכלל מהדרך. ההנאה היא בכלל מהדרך. עכשיו, במשחק, ההנאה היא מההתנסות של הדרך. ברגע שבן אדם בחיים אמיתיים חווה איזה רצון, והוא רוצה להשיג את המטרה שלו, ואין לבן אדם מושג אם הוא יצליח להשיג את המטרה שלו או לא, אז הדבר הראשון שאמרנו, בן אדם צריך להיות בטוח בכך שברגע הבא יהיה טוב, בדיוק כמו ברגע הזה, וגם ברגע הזה רצו שבן אדם ירגיש טוב, ובן אדם צריך להיות בטוח שברגע הבא יהיה מושלם, בדיוק כמו שהרגע הזה מושלם, בן אדם צריך להיות בטוח בכך, ותכף נסביר איך. אבל מה שבן אדם צריך לעשות בפועל, זה פשוט לשאול את עצמו. בוא נבדוק, האם אני יכול או לא יכול, מה במשחק? בן אדם אומר, בוא ננסה. בוא ננסה לעשות את הדבר. זאת אומרת, הדגש הוא על אני מנסה. אני לא צריך להיות בטוח בכך שאני יכול או לא יכול. אני צריך לנסות. בוא נבדוק האם אני יכול או לא יכול. מילת המפתח היא אמת. מילת המפתח היא אמת. ברגע שיש לבן אדם איזה רצון והוא לא יודע אם הוא יכול להשיג את המטרה שלו או לא, האמת היא שהוא לא יכול להיות בטוח אם הוא ישיג את המטרה שלו או לא. זאת האמת. זאת אומרת, אפילו ברגע שעכשיו אני רוצה לקום מהכיסא, מצד האמת אני לא יכול להיות בטוח שאני אקום מהכיסא. אולי אני אקום מהכיסא פתאום אני אפול, אולי בן אדם יקום מהכיסא ופתאום הוא יחטוף שיתוק. מאיפה בן אדם? בן אדם יכול בטוח ב-100% שהוא לא... שמה יהיה ברגע הבא? בן אדם לא יכול להיות בטוח בשום דבר. האמת היא שבן אדם לא יכול להיות בטוח בשום דבר. בן אדם לא יכול להיות גם בטוח שהוא לא יצליח, אבל בן אדם גם לא יכול להיות בטוח שהוא יצליח. בן אדם צריך להסתכל למציאות בעיניים ולא לנסות לקמבן. ברגע שיש לי איזו מטרה ואני רוצה להשיג אותה ואני לא יודע אם אני אשיג אותה או לא, האמת היא שאין לי ביטחון עצמי. זאת אומרת, אין לי ביטחון עצמי שאני יכול, וגם אין לי ביטחון עצמי שאני לא יכול. אבל האמת היא שיש ספק, האמת היא שאני לא יודע. וברגע שבן אדם מנסה לשקר את עצמו, להגיד לעצמו, תגיד לעצמך שאתה יכול, וכל מיני דברים כאלה, זה סוג של שקר שהוא מיותר, כי הוא יוצר קונפליקט. למה הוא יוצר קונפליקט? כי מצד האמת אתה לא בטוח שאתה יכול. אבל אז אתה אומר, טוב, בוא אני אנסה לשכנע את עצמי שאני יכול. ומה זה נובע? כי בן אדם חושב שרק אם הוא ישיג את המטרה יהיה לו טוב. ואז כדי שיהיה לו טוב, הוא אומר, טוב, אני צריך לעשות את הפעולה, ואז אני אשכנע את עצמי שאני יכול כדי שאני אעשה את הפעולה. אבל זה יוצר שקר, וזה יוצר בעיה. באמת לא יכול, אז אתה תשכנע את עצמך שאתה יכול, ואז אתה תיכשל. והמזל הוא שלא צריך לשקר. המזל הוא שברגע שבן אדם יש לו איזה רצון או איזה מטרה, הוא לא באמת יכול להיות בטוח מה יהיה ברגע הבא. מצד האמת, אף אחד לא יכול להיות בטוח מה יהיה ברגע הבא, כי המציאות בכל רגע נוצרת מחדש, וזה כבר עניין אחר, אבל מצד האמת אף אחד בעולם לא יכול להתחייב על מה שיהיה ברגע הבא. אפילו ניקח את הדבר הוודאי ביותר, שהוא נגיד קיומו של העולם. גם זה לא בוודאות של 100% שזה יהיה ברגע הבא. למה לא בוודאות של 100% שזה יהיה ברגע הבא? כי עובדה שברצף ציר הזמן כבר היה לנו מצב שבו לא היה כדור הארץ. מה זה כלכלן? איש כלכלה? זה בן אדם שיכול להסביר לך היום למה מה שהוא אמר לך אתמול לא התקיים. הוא נותן לך איזה תיאוריה, ומחר הוא יסביר לך למה מה שהוא אמר לך אתמול, למה זה לא היה נכון, אוקיי? אפילו חוקי הפיזיקה לדוגמה, שמחשבים לאיזה דבר ודאי,
חוקי הפיזיקה הם רק תיאור של המציאות. ברגע שיש איזה רצף של סיבה תוצאה שחוזר על עצמו כל הזמן בכל מקום, או לפחות מי שאדם חושב, אז אנו, או, יש פה איזה חוק פיזיקלי שכשעושים ככה קורה ככה. אבל החוק הפיזיקלי הוא לא מחייב את המציאות להיות כפי מה שהיא. זאת אומרת, יש חוק המשיכה, שכל עצם נמשך לעצם שגדול יותר ממנו, עכשיו אני אזרוק משהו, זה ייפול למטה. למה זה ייפול למטה? כי יש חוק שאומר שזה ייפול למטה. אבל החוק, לא החוק מחייב את האבן ליפול למטה. החוק הפיזיקלי של כוח המשיכה הוא תיאור לתהליך שחוזר על עצמו כל הזמן, שאבן נופלת כלפי מטה, או שעצם נמשך לעצם אחר, וכולי, לפי הגדרת החוק הפיזיקלי. אבל מבחינה לוגית, שום מדען או אף אחד בעולם לא יכול להתחייב על כך שמחר חוקי הפיזיקה ימשיכו לעבוד כמו שהם. עכשיו, נכון שחוקי הפיזיקה עובדים כמו שהם כבר המון זמן, אבל אף אחד לא יכול להתחייב על כך, ולו רק משום שגם המדענים עצמם יודעים שהיה נקודה בציר הזמן שבו לא היו חוקי פיזיקה. כי גם חוקי הפיזיקה הם התהוות של איזה דבר אחר. אז אם אנחנו כבר יודעים בהבנה שלנו שהיה מצב שבו לא היה חוקי פיזיקה, או שהחוקי פיזיקה שונים, אז איך, אז בן אדם המילה אמור להבין, רגע, אבל כבר עלינו במציאות מצב שחוקי הפיזיקה לא כפי מה שהם. אז איך אני יכול להיות ודאי שחוקי הפיזיקה ברגע הבא יהיו כפי מה שהם? לא, אי אפשר להיות ודאי. עכשיו, גם אם כל הזמן חוקי הפיזיקה יהיו כפי מה שהם, זה עדיין לא מחויב המציאות שהם גם ברגע הבא יהיו כפי מה שהם. כל שכן מכל וחומר שאנחנו כבר יודעים שהיה לנו איזה רגע בציר הזמן שבו חוקי הפיזיקה היו שונים. בין כך ובין כך, בן אדם לא יכול להיות ודאי בשום דבר. והאמת היא שברגע שיש לבן אדם איזה משימה והוא לא יודע אם הוא יכול להשיג אותו או לא, האמת היא שעד שלא השגת את הדבר, אין לך ביטחון עצמי שאתה יכול להשיג את הדבר, ורצוי שתודע על האמת ושתדע שאתה לא בטוח אם אתה יכול להשיג את הדבר או לא. אם תחשוב שאתה יכול להשיג את הדבר, אתה בעצם משקר את עצמך. כי מצד האמת האמיתית, עד שהדבר לא קרה בפועל, אין לך, אתה לא יכול להיות ודאי בכלום. בשום דבר הבן אדם לא יכול להיות ודאי. וזאת האמת. אלא מה? שיש אמת נוספת, גדולה יותר. כי לכאורה יש פה איזה בעיה רצינית, כי בן אדם ברגע, אז מה, אני לא יכול להיות בטוח בשום דבר, ואולי בעוד רגע אני אמות, ואולי בעוד רגע אני חולה, ואולי בעוד רגע כדור הארץ יתהפך, ואולי בעוד רגע יקרה איזה משהו. והדבר הזה יוצר אצל אדם ספק, ובעיה מאוד רצינית. ואף על פי כן, בן אדם צריך להיות איש אמת. בן אדם לא צריך לשקר את עצמו, בן אדם יש לו ספק. בן אדם רוצה להרגיש טוב. בן אדם חושב שהוא ירגיש טוב רק אם הוא יהיה בריא. בן אדם יש לו ספק האם הוא יהיה בריא או לא, ואז בן אדם משקר את עצמו ואומר לעצמו, אני בטוח שאני אהיה בריא. אני בריא, אין שום סיבה, אני אוכל טוב, אני בטוח שאני אהיה בריא. אבל זה לא אומר, זה שקר, מי אתה יודע שאתה יהיה בריא? אולי מחר יהיה איזה משהו שיגרום לך למרות הכל להיות חולה. אבל בן אדם, בגלל שיש לו פחד מכך שהוא ירגיש רע, ומצד האמת יש לו ספק מה יהיה מחר, אם הוא יהיה בריא או לא, אז בן אדם משקר את עצמו ואומר, אני בטוח שאני מחר יהיה בריא, אני בטוח שאני, עכשיו נגיד אני אלך לשתות מים, אני אומר, אני בטוח שאני צריך לשתות מים. בן אדם, נגיד בן אדם שנכנס לגובה הריות, בן אדם עכשיו שנכנס לגובה הריות, או בן אדם עכשיו צריך לעבור על גחלים, אין לו ביטחון עצמי אם הוא הצליח לעבור על גחלים או לא. נגיד בפעם הראשונה, אין לו ביטחון עצמי, הוא כל מיני חווה פחד, אני אצליח או לא אצליח. אבל בן אדם לדוגמה שהולך לשתות כוס מים, אין לו את הפחד של אם אני אצליח לשתות כוס המים או לא. בן אדם שעכשיו רוצה להרים את היד, הוא לא, אין לו ספק האם אני אצליח להרים את היד או לא. הוא לא חווה את אותו פחד שחווה אדם שצריך להיות בשדה קרב. למה? כי בן אדם אומר, שדה הקרב, אני לא בטוח מה יהיה בו. אבל לעומת זאת, לשתות כוס מים, אני בטוח שאני, נגיד ללכת בחדר מכאן לשם, אני בטוח שאני יכול. ואז בן אדם בעצם לא חווה.